שלום חברים, זה אני, יואב, הילד ההוא, ממושב שדות זהב, מסיפור הילדים שעוד לא נכתב, כי כבר יותר משנה שהיא, הסופרת, עובדת עליו. בגדול, אני כמו כל ילד, מכל סיפור, משחקי מילים, משחקי כדור, החדש שבבטן של אמא שמור, ואולי זו אחות, לא לגמרי ברור. אבל בניגוד לאחרים שגרים בבית או דירה, אני והמשפחה שלי גרים במגירה. האם אי פעם הפסקתם לתכנן ונתתם לדמיון להוביל אתכם למקומות חדשים ומפתיעים? שלום, שמי מיכל בן כהן, אם ל4, מנחת סדנאות יצירה והעשרה, ואני שמחה לחלוק איתכם את הסיפור הזה. אם אתם הורים לילדים יצירתיים, מורים, או פשוט אוהבים ספרים שמבינים את עולמם הפנימי של הילדים, הספר שלי, הסיפור על יואב שסוף סוף נכתב, עשוי להיות בדיוק מה שאתם מחפשים. יואב, גיבור הספר, הוא ילד טבע, שובב ויצירתי, שחולם לצאת אל מחוץ למגירת שולחן הכתיבה, ולגור על המדף בתוך ספר אמיתי. הספר מתאר את המסע שעוברים אמא, אבא ויואב, יחד עם הכותבת, שהיא גם המאיירת, בדרכם להפוך לסיפור. מסע של חוויות בטבע, של גילויים משותפים, של צחוק ושל חדוות יצירה. תמצאו בו מסר שילמד את הילדים וגם אתכם איך להקשיב לקול הפנימי שלכם, ולהתחבר לעולם היצירה בשמחה ובקלילות. הספר שלי זמין עכשיו באתר ספרי ניב. הצטרפו ליואב במסור ותנו לעצמכם ולילדיכם רגעים של קסם והשראה.